צהריים טובים, מה שלומכם, איך עובר לכם היום? אני מקווה שהכל בנעימים, יצאנו מהסגר, והילדים נמצאים בבתי הספר, והכל נכון, אני איתמר, אני אהיה איתכם בחצי שעה הקרובה, ואנחנו נדבר על כל מיני נושאים, ואתם מוזמנים כמובן לשאול אותי כל מה שאתם תרצו, על אקטואליה, על החיים האישיים שלי, על כל מה שקורה מסביב, וגם כאן באולפן. בעיקרון אני אמור להתחיל לדבר על משהו, אז אני אנצל את הבמה שנותנים לי כאן כדי לדבר על נושא שאני חושב שהוא הכי חשוב בעצם, וזה שאתם חייבים ללכת להתחסן, כן, כן, שום דבר לא יקרה לכם, לא יצמח זנב, לא תקלטו את רשת ה-5G, ולא שום דבר דומה. אנחנו רואים את התמונות בימים האחרונים, עם אסנת בן שטרית, זיכרונה לברכה שנפטרה, ועוד תמונות מאוד מאוד עצובות, ואנחנו באמת לא צריכים את התמונות האלה. לאנשי מדע, הם יודעים מה הם עושים, הם הביאו לנו את האנטיביוטיקה, ואת הלפרוסקופיה, וגם את הקולונוסקופיה, וכל התרופות והטיפולים שאתם משתמשים בהם, זה בדיוק אותם אנשים שעשו את החיסון הזה, הם לא באים להזיק לכם, יכול להיות שהם עושים טעויות, אבל בגדול הלב שלהם במקום נכון, וגם המוח שלהם במקום נכון, הם אנשים רציניים מאוד, אז קום מהספה, במיוחד אם אתם מעל גיל 50, אבל גם אם לא, לכו תמצאו את המחת הקרובה, ותתחסנו. וגם תשאלו אותי שאלות, כי אני כאן בדיוק בשביל זה, ואתם מוזמנים, בוא נראה בעצם אם יש פה איזשהם שאלות, כי בינתיים אני לא רואה. אף אחד טוב, אז על מה נדבר עוד? בוא נדבר עוד קצת על משפט נתניהו, אתמול היה החלטה של שלושת השופטים בבית המשפט, הם החליטו לא לקבל את טענת ההגנה, שבעצם טענה שלא ניתנו אישורי יועמ"ש, בניגוד לחוק יסוד, ולכן מה שצריך לקרות זה שיבוטל כתב האישום, בית המשפט החליט לא לבטל את כתב האישום, אבל בהחלט קיבל את הטענה שהאישורים האלה לא ניתנו בהתאם לחוק היסוד, וקרא לזה פגם קטן בהתנהלות של היועמ"ש, לא בדיוק פגם קטן שאנחנו מתעסקים בחוק יסוד, גם לא היה צריך לפסול אותו, מישהו צריך לשלם את המחיר, ואחת הבעיות הגדולות בכל הסיפור הזה, גם של המשפט וגם ההתנהלות של הפרקליטות היא, שאף אחד לא משלם את המחיר, אף אחד לא שילם את המחיר, לא על זה שלקחו אזרח חף מפשע והשתמשו בו בצורה שטזית לחלוטין כדי לגייס את מדינה, לא על חדר היוועצות עם עורכי דין שאמור להיות מקום חסוי ואיכשהו הפך למקום גלוי שהמשטרה הקליטה בו ובסוף יצא משהו נגדה ועוד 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 ועוד. אתם יכולים לשאול על זה, יכולים לשאול על כל הנושאים. בואו נראה אם באמת יש לנו משהו, בואו נבדוק אם מישהו החליט לשאול שאלה. אף אחד לא שירם את המחיר, לא על זה שלקחו. כן, פה אני שומע את עצמי וזה לא ממש טוב. בואו נראה. לא, אין לנו שאלות. אז על מה תרצו שנדבר? נמשיך לדבר על המשפט של נתניהו או שלא נמשיך לדבר על המשפט של נתניהו? אוקיי, הנה שאלה ראשונה. למה לא עשו כלום עם הדליפה של הנפט 10 ימים? הליכוד עסוקים רק בהשמצות ובמסע בחירות. אוקיי, הבעיה עם כולם עסוקים כרגע בהשמצות ובמסע בחירות. הבעיה עם הדליפת נפט הזאת, שברגע שהדבר הזה קרה ולא נמנע, אין יותר מדי מה לעשות חוץ מלנקות אותו. הסערה די מנעה מאיתנו גם לטפל בדבר הזה. והאסון די גדול, בתור מישהו שהחיה אהובה עליו זה לוויתנים. לי נופל הסימון כשראיתי את הלוויתן העצום הזה עומד בעצם שוכב על החוף ומת, כל הריאות שלו היו מלאות זפת, אבל כן, צריך לעשות הרבה יותר בנושא הזה של איכות הסביבה, ואחת הבעיות הגדולות של איכות הסביבה היא שהפוליטיקה והאידיאולוגיה והמציאות מתערבבות בו יותר מדי. מה זאת אומרת? זאת אומרת שבמקום לטפל בבעיה, לדבר איתה, לנסות למצוא פתרונות, לחשוב מה אנחנו עושים, בנושאים של זיהום ונושאים אחרים, זיהום של הימים בעיקר, דבר שקורה בעיקר במדינות לא מערביות, אנחנו לא מטפלים בעניינים האלה, ואז נכנסת הפוליטיקה, וזה נהיה עוד פעם הפוזיציה המוכרת, תלוי באיזה צד אתה, ותלוי באיזה צד אתה נמצא, יש דברים שעדיף להשאיר לא מחוץ לפוליטיקה, כי בסוף הפוליטיקה הם אמורים לטפל בזה, אבל לפחות מחוץ לוויכוח הפוליטי, ויותר הוויכוח המעשי, כמו שבמלחמה, עדיף מאוד, ובדרך כלל לא קורה גם בישראל, אנחנו יודעים לשים את הפוליטיקה בצד. יש לנו עוד שאלות שאנחנו יכולים לראות, כי אני לא ממש רואה שאלות. בואו נראה. הנה, אנחנו נכניס עוד שאלה. יש? אתם יכולים להגיד לי באוזן אם יש שואן, זה יעזור לנו לכולם, אני חושב. אוקיי, שואלים אותי, הנה, בית המשפט מייחס לאישור של מה דעתי על בני גנץ. אוקיי, בני גנץ, יש לי כבוד בסיסי אליו בגלל שהוא היה רמטכ"ל, ויש לי כבוד בסיסי גם למשרה של הרמטכ"ל. וגם לבן אדם והתרומה שלו. אבל, מהרגע שהוא עבר לפוליטיקה קרו שני דברים. הראשון, שהוא עשה את הדבר הכי לגיטימי, וזה לנסות להיות ראש ממשלה, התמודד, אפילו זכה לכמה הישגים נעים, ומשם הדבר הזה פשוט מדרדר בירידה. כל הזמן מדברים עליו שהוא שובל לב, הוא איש נחמד, הוא איש טוב. הוא לא, הוא יכול להיות שהוא איש טוב, זה אפילו אופציה מאוד מאוד סבירה, הוא נראה איש טוב, אבל כרגע זה רק פתט. זאת אומרת, כל הקטע שהתירוץ הזה, שהוא איש טוב ושובה לב על הטעויות שהוא עושה, היה טוב לסבב א', סבב ב', אולי סבב ג'. היום כל העניינים עם בני גנץ, באמת זה כבר נהיה משהו מעורר רחמים,
מדאיג שהאיש הזה היה רמטכ"ל, מדאיג שהוא לא יודע לשים לעצמו את הקו, מדאיג שהוא מקיף את עצמו באנשים שסוחטים כסף מכספי אמון בחירות, כדי להמשיך להריץ משהו שאף אחד לא חושב שהוא יצליח, ומבחינתי זה, מה להגיד לכם, אני חייב להגיד שאני משתשע, שהשוע היחיד שיש לי כאן, זה שאחינו מהשמאל באמת חשבו שהאיש הזה ראוי להיות ראש ממשלה, ובכן הוא לא ראוי להיות ראש ממשלה, והוא לא היה ראוי אף פעם להיות ראש ממשלה, הוא תמיד היה איזשהו גולם, אני לא מתכוון גולם במובן זה, אלא כמו גולם מפרג נגיד, איזשהו יצור שיצרו אנשים במשרדי יחסי ציבור וקמפיינים בתל אביב, וכמו שקורה בדרך כלל לדברים כאלה, הדבר הזה יצא משליטה, אוקיי, הנה סידרו לי גם את הטאבלט, בואו נראה, מדוע דווקא ראיתי שביבי רק ביבי את אותך, אנשים פה אוהבים את הליכוד פחות או יותר. שאלות, אוקיי, עדינה שואלת אם אני פנוי, אני יודע, סתם, אני יודע מי זאת עדינה, כן עדינה, אני פנוי, אבל כרגע סבבה לי בלהיות פנוי, כי אני פתוח להצעות, לא ממך עדינה, אבל זה בינינו ככה שתדעי, זה לא ממך. אוקיי, למה לא עשו עם זה? גם ב-23 בפברואר יואל כהן. שואל שאלה, בוא נשים אותו על המסך, למה לא? הנה הוא על המסך, לא, זה לא יואל כהן, זה יוחאי כהן, זה משהו אחר. בסדר, בוא נסתכל על עוד שאלות. למה הליכוד לא מפרסם בנושאים חברתיים? לצערנו, הליכוד דווקא כן מפרסם בנושאים חברתיים. א', אני לא דובר הליכוד. אז לא חייבים שאלות רק על הליכוד, אפשר לשאול על עוד אחרים, אבל אני לא דובר הליכוד. למה הוא לא מפרסם בנושאים חברתיים? אז כמו שאמרתי, הפרסומים שלו בנושאים חברתיים, עד עכשיו הם לא ממש מעודדים, ראינו את מירי רגב יושבת עם ההסתדרות, וכל מיני התרפסויות בפני אנשים שיושבים על השלטר ודברים כאלה, והדובדים זה דבר מאוד מאוד חשוב, וכמובן שיש להם מקום, וצריך לתת להם את, את ההישגים שהם עשו, וכל מיני דברים כאלה וכו' וכו' וכו'. אבל בסופו של דבר, המדינה הזאת יש לה עול מאוד גדול על הצוואר, מה שנתניהו קרא האיש השמן והאיש הרזה, זאת אומרת שהמגזר הציבורי, וכמובן זה בגיבוי של ועדי עובדים גם בחברות שהן לא פרופר ממשלתיות, אלא חברות שמספקות שירות לכל הציבור, כמו חשמל, רכבות, נמלים וכו' וכו' וכו'. הם איש שמן שמנהלות מנגנון שאגב הוא לא שקוף לחלוטין, אף אחד לא יודע מה קורה איתו, והן בעצם מטילות על המדינה איזשהו אבן ריחיים על הצוואר, שמקבילה אותה מלעשות רפורמות ודברים אחרים, והליכוד שמה, אין מה לצפות מהליכוד שישנה את זה לכיוון כלכלה יותר ליברלית, גם אם לא ליברטריאנית, לחלוטין הליכוד שמה. אם אתם חושבים שמשהו ישתנה בשלטון הליכוד בצד החברתי, לכיוון שהליכוד שואף להיות בו, זאת אומרת לאומי וליברלי, לא כל כך הייתי שם את הז'יטונים שם, לזכות הליכוד יאמר שבעצם אין כמעט אף מפלגה היום שנמצאת במקום הזה, למעט ימינה, שהשבוע נפתלי בנט פרסם את תוכנית סינגפור שלו, ונראה שהיא הולכת בכיוון הזה, וקצת גדעון סער בכל מיני מקומות, אבל השינוי הזה עוד ייקח הרבה, הרבה, הרבה מאוד זמן, לדוגמה אחרי הרבה זמן שכבר יקרה השינוי המשפטי, זאת אומרת אפילו השינוי משפטי שיקח לו הרבה זמן, יקרה לפני השינוי החברתי, זה כי כולם שקועים וכלואים בקונספציה הזאת, וגם ועדי העובדים הגדולים במשק, גם ועדי השלטר, נמצאים במרכז הליכוד לדוגמה בצורה מאוד מאוד חזקה, ומשפיעים על המפלגות, זה לא יקרה בקרוב אם אתם מצפים. אבל שווה להיות אופטימי. בואו נראה אם יש עוד שאלה. יש כאן כל מיני, איך נקרא לזה? מתנגדי חיסונים שמפיצים את הלינקים שלהם. אני ביביסטית, מדוע אין שריון בליכוד לבן או בת עדות המזרח? אוקיי, זאת שערה, ואני חייב להגיד שהשאלה הזאת משחיקה אותי, כי הליכוד באמת הוא מלא... מלא מלא בבני עדות המזרח, אגב, וגם ביתר מפלגות יש הרבה מאוד בני עדות המזרח, באופן כללי אני על עצמי כל תיאוריית הישראל השנייה וישראל הראשונה הזאת, גם אני מתחבר להרבה חלקים שלה, ויש בה הרבה מאוד אמת, אני לא אוהב פוליטיקת זהויות, אני לא רואה שפוליטיקת זהויות יכולה להסתיים במקום שהוא טוב, אני לא חושב שהיא יכולה לקדם אותנו לשום מקום, אנחנו רואים גם שהדבר הזה מייצר הרבה מאוד, איך נקרא לזה, די דלק באוויר, הרבה מריבות שהן לחינם, אני לא אומר שלא היו בעיות, היו בעיות, כולם מכירים את ההיסטוריה, מהמעברות ועוד, וחטיפת ילדים, וניסויים על ילדים, וגזירת פאות וכו' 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 וכו', אבל, אני לא חושב שהפתרון של ה, או ההכרה בבעיות האלה, גם אם אנחנו נכיר בהם, ורק אתמול הממשלה הציעה פיצוי למשפחות של ילדי תימן שנעלמו, זה לא יקדם אותנו אם אנחנו לא נדע לנהל את עצמנו בדרך שהיא לא לפי הזהות. זאת אומרת, זה שאני מזרחי, זה לא ישר מצייר אותי באיזה צבע, וזה לא ישר נותן בי איזה זכויות להגיד משהו, לא להגיד משהו, וזה שאני אשכנזי, לא הופך אותי לאיש מרושע וחוטף ילדים, וגם לא הופך אותי לאיש נחמד. אנחנו בסוף כולנו בני אדם,
ואנחנו צריכים להסתכל על הבן אדם לפי האינדיבידואל, אין דרך אחרת, זה פשוט לא יכול להסתיים טוב, ואני חושב שמי שמסתכל טוב על המציאות הפוליטית היום, גם רואה שזה לא יכול להסתיים טוב. אז זה לגבי זה. אוקיי, מדוע לא מפרסמים את הפרוטוקולים מהבחירות האחרונות, והאם יהיו מצלמות בעת ספירת הקולות הפעם? פרוטוקולים שמדובר כאן, את זה שואל אריאל בן ארי, הנה אולי תראו אותו על המסך, כן, הנה הוא. הפרוטוקולים המדוברים זה בכל ועדת קלפי, זאת אומרת בכל קלפי שאנחנו הולכים אליו, מנוהל פרוטוקול שמתעד את ספירת ההצבעות. עדיין ממועד א', למעשה היה פסיקה על זה רק לפני 3 חודשים, זאת אומרת שנה וחצי אחרי הבחירות, אחרי מועד א', רק אז נקבעו התוצאות, שזה חרפה בדמוקרטיה, שתוצאות הבחירות מתעכבות שנה וחצי בבתי משפט, וזאת חרפה בדמוקרטיה גם, שהדברים האלה לא נועלו נכון, זאת אומרת, הפרוטוקולים לא עברו כמו שצריך, ועוד יותר חרפה בדמוקרטיה שהמשטרה קיבלה 10 מקרים של זיופים, שאין צורך להיות חוש חשבלש כדי לראות שיש כיווני חקירה בהם, וכמעט דבר לא נעשה. כרגע המספר הוא 16 תיקי חקירה, 14 מתוכם במגזר הערבי. לגבי המצלמות, היו מצלמות למעשה על הנייר לפחות, גם בסבב האחרון, מי שהיה אמור להפעיל אותם זה ועדת הבחירות המרכזית, זה היה אמור להיות סוג של מצלמות גוף כאלה, כמו שאנחנו מכירים מהמשטרה. לכן, עוד פעם, תראו, אף אחד לא גונב פה את הבחירות, אוקיי, יש זיופים, כמו בכל מדינה דמוקרטית, זה לא משפיע על הבחירות בצורה ממש משמעותית, אבל כן צריך לטפל בזה, והדבר הזה לא קורה. ועוד דבר שצריך לטפל בו, זה פרנסה, ולכן אנחנו נצא לפרסומות, ואחרי זה נחזור, אתם מוזמנים להמשיך לשאול שאלות.
חזרתם אלינו ויש לכם אותי לחצי שעה, מדבר על נושא היום ובעיקר עונה לשאלות שלכם, אז אתם מוזמנים לשאול כל מה שאתם רוצים בכל נושא, אקטואליה, אישי, ספורט, דייג, מחירת עתיקות וכל מיני דברים כאלה. בואו נתחיל, ראיתי בפרסמות, בזמן הפרסמות, מי שכותב, בהצעתך לא הולך להצביע, בגלל מאמר שכתבתי בישראל היום, זה ליאור רוט, לכן כתבתי מאמר כזה, המאמר אומר בגדול ככה, תראו, לפני כל בחירות, אנחנו תחת התקפה הזאת, זה יתחיל עוד מעט, עוד איזה שבועיים ככה, שכל ראשי המפלגות וראש הממשלה באים ואומרים, צאו להצביע, צאו להצביע, צאו להצביע. והאמת היא שאתם לא חייבים לצאת להצביע. זאת אומרת, אם אתם רוצים, ויש לכם מועמד שאתם מתחברים אליו, או מועמד שאתם הכי מתחברים אליו, או הכי פחות סולדים ממנו, קומו ותלכו לו להצביע. אני הסברתי למה אני לא אצביע. הסיבה שאני לא אצביע היא, כי בעיניים שלי המשחק הזה מכור לחלוטין. זאת אומרת, גם אין שום משמעות לקול שלי, כי כל חקיקה משמעותית שמתבצעת בכנסת מוכרת או על ידי יועצים משפטיים או על ידי השופטים, ואני לא בחרתי אותם, אז אין לי שום סיבה ללכת לקלפי. השני זה האימפוטנציה של נבחרי הציבור שלנו, שלא מסוגלים לפתור את הבעיה הזאת ובעיה אחרת, מה שעוד פעם גורם לזה שלא יהיה משמעות לקול שלי בכל מקרה. והשלישית שהיא הכי חשובה בעיניי זה שהסבב הבחירות הזה הוא אחד יותר מדי. ולמה אני מתכוון? הפוליטיקאים התרגלו לזה שהם משלמים אפס מחיר על כישלון. אין דבר יותר גרוע מלתגמל פוליטיקאי שנכשל ולהצביע לו בבחירות אחר כך. כי הוא יבין שאתה לא צריך לפחד ממנו. והמצב שלנו כרגע היום בישראל הוא שהפוליטיקאים, האנשים האחרונים, האחרונים שהם מביאים בחשבון וחוששים מהם, זה הציבור. הם יודעים שהם יקומו ויצביעו, כי אנחנו ראינו שהיה עלייה באחוזי הצבעה מסבב לסבב, לפחות בין סבב א' לסבב ג', הם יודעים שאנחנו נבוא ונריב אחד עם השני ונגיד שבנט טוב וביבי טוב וסער טוב ולפיד טוב וליברמן טוב ונעשה את המריבה הזאת ורק הם ירוויחו ממנה. ומה שיקרה זה שאנחנו מנציחים את המצב הזה. זאת אומרת, לפוליטיקאים יהיה יותר קל אפילו ללכת לבחירות חמישיות, כי הם ידעו שאין לזה שום השלכה. אין דבר יותר גרוע לדמוקרטיה מזה שאנשים שיושבים בפרלמנט, במקרה שלנו הכנסת, לא מפחדים מהציבור, והם לא מפחדים מהציבור, והשמה על זה היא עלינו. אתן לכם דוגמה למשל על נפתלי בנט. במקום סביר אחרי הכישלון בסבב א', נפתלי בנט ואילת שקד, שהם לא עברו את אחוז החסימה, לא היו יוצאים מהבית בערך לאיזה שלושה חודשים, ולא היו מיזים להתקרב לקלפי בשנה, שנתיים, שלוש שאחריהם. אבל בישראל עוד פעם, הם ידעו שאנשים יבואו עוד פעם להצביע עליהם, ואת התוצאות ראינו אחר כך בהמשך. עוד פעם כישלון בקלפי, גם אם זה לא היה לו לעבור את אחוז החסימה, אבל עם הייחודי ועם הכל, זה נגמר בשמונה מנדטים, ובעצם זה גם לא רק נפתלי בנט ואילת שקד, זאת פשוט דוגמה מאוד מאוד מובהקת, או דוגמה מובהקת אם אתם רוצים, כדי שלא תגידו שאני ביביסט יותר מדי, פשוט כזה מפריע לי. גם הטיפול הכושל של ממשלת נתניהו בכל ענייני המשפט וענייני הפנים בכלל. אם הוא יודע שאנחנו ניצא ונצביע לו בכל מקרה, אין לו סיבה פשוט לעשות את הדבר הזה. תמיד יפחד יותר מאסתר חיות ואביחי מנדלבליט, מאשר ממך, מי שיושב בבית ולא הולך להצביע. זה באמת בקליפת אגוז, אבל עוד פעם, זאת הדעה שלי. אתם רוצים ללכת להצביע, לכו להצביע. אני בסבב הזה, נח סיבוב אחד בצד, שיתקשרו אליי כשמחליטים לפעול ולעשות דברים. אוקיי, בוא נראה אם יש כאן עוד שאלות. לא יותר מדי, מדוע? אוקיי, מדוע לא מגישים בגץ? על הפגם, של מנדלבליט, עוד פעם מדובר על חוסר מתן האישורים לפתיחה בחקירה, כמו שמורה חוק היסוד, השופטים בבית המשפט המחוזי, במשפט של נתניהו, בעצם אמרו אתמול שמנדלבליט לא עשה את מה שהיה מוטל עליו, אבל בגלל שזה פגם פרוצדורלי, הדבר הזה לא יעבור. א', יכול להיות שהפרקליטים של נתניהו כן ילכו עם זה לערכה יותר גבוהה, לבית המשפט העליון או לבית המשפט העליון כשהוא יישב כבגץ, אבל יש לי סוד בשבילכם, אל תעצרו את הנשימה. גם בבית המשפט העליון אין לדבר הזה שום משמעות, כי בית המשפט העליון מזמן לא אכפת לו מהחוק, הוא רק רוצה לחנך אתכם, הוא רק רוצה להחליט, הוא רק רוצה יותר כוח, ולכן החוק מבחינתו הוא המלצה. ולא הייתי כל כך ממליץ לסמוך על בגץ, לא במקרה הזה ולא במקרים אחרים, כי השופטים האלה הם פשוט מפלגה פוליטית, הם לא באמת שופטים לפי החוק. לכן, האם יוגש? יש איזשהו סיכוי שיוגש דבר כזה? האם יש לזה איזשהו סיכוי? לא, יכול להיות שיקרה אותו דבר, במקרה הכי אופטימי, מה שיקרה זה אותו דבר, שופטים עוד פעם ינזפו קצת במנדלבליט, יגידו שזה לא היה בסדר, ויגידו, אוקיי, אין שום סנקציה משפטית אפילו, אני כבר לא מדבר על סנקציה אישית, שאנחנו יכולים לנקוט כדי שמישהו ישלם על הפגם הזה, זה לא סתם פגם, זה חקירה של ראש ממשלה, שנועלה בניגוד לחוק היסוד, והאישור שיועץ המשפטי לממשלה אמור להציג על פי חוק היסוד. אז זה הנקודה אולי המנחמת פה, זה שיש סיכוי שבגלל הפגם הזה מי שיהיה מוכרח לבוא לבית המשפט ולעמוד על דוכן העדים ולענות לשאלות של סנגור נתניהו,
יהיה אביחי מנדלבליט, אבל את זה אנחנו נדע רק בהמשך, ואם בית המשפט יאשר את זה, ואם בכלל הזמינו אותו, עדיין מוקדם לדעת. בואו נחפש עוד שאלה, דעת בני גנץ כבר דיברנו עליו. זה לא מעניין. בואו נראה, שיבאמם אם גנץ יחזיר את הכסף, מה הפתרון? אוקיי, מה הפתרון? הפתרון, רונית אסולין שואלת מה הפתרון. א', הפתרון הוא להירגע, ולנשום, ולשתות קצת מים, כל יהיה בסדר, תהליכים ארוכים, וזה לוקח זמן, ואנחנו דמוקרטיה צעירה רק בת 70. הפתרון האמיתי הוא לגרום לזה שהפוליטיקאים שלנו יצטרכו לפעול, והדרך היחידה לגרום להם לפעול, היא להם עליהם באיום היחידי בעצם שיש לאזרח בדמוקרטיה, וזה בלי קשר לבתי המשפט, וזה הפתק שלו בקלפי. אבל מכיוון שאנחנו אנשי הימין, עומדים מול מציאות שבה השליחים שלנו בקלפי עושים בערך הפוך ממה שציפינו מהם, מה שלא נכון על השמאל, כי פשוט השמאל לא היה בשלטון די הרבה זמן, מאז ממשלת אולמרט הקודמת, זאת אומרת מ-2006 עד 2009 שנתניהו חזר, ולכן אין יותר מדי מה לעשות, פשוט נצטרך לחכות שדור הפוליטיקאים הזה יפנה את מקומו ויגיע דור צעיר, אולי נחוש יותר, אולי אמיץ יותר, אולי נקי יותר מכל מיני מטענים, אולי פחות מפוחד מהתקשורת, פחות ממלכתי, אני לא כל כך אוהב את הקשקוש הזה של הממלכתיות, אני לא מאמין בו, משתמשים בו לרעה, אבל זה לא יקרה בקרוב, אבל המצב באמת לא כזה גרוע, אחרי הכל ואחרי כל הבעיות, גם הפנימיות, גם החיצוניות, אנחנו מדינה משגשגת, אפשר לשאול איך זה קרה, כי זה באמת קצת תמוע, אבל אנחנו מדינה משגשגת ומצליחה ובטוחה, וטוב לחיות כאן, והכיוון של המדינה הוא חיובי, ובאופן כללי זאת גם הסיבה שאתה לא הולך לשבור את הכלים, אתה סבלני, אתה מחכה שדברים יקרו, אתה משתמש בתהליך הפוליטי בשביל להצליח, כמו שעשו אחרי התנתקות, אף אחד לא שבר את הכלים בהתנתקות, וזה לקח הרבה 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 מאוד זמן, גם עד שהימין חזר לשלטון באופן מלא, וגם עד שהטעויות שם תוקנו. וזהו, ואומרים לי שיש לי עוד דקה, אני רואה שאומרים שאני סכנה, כי אני קורא הולך להצביע, אולי, אולי, אולי. מאיה שקד כתבה את המילה פליישמן. והנה שאלה, שהתשובה שלה פשוט תהיה מאוד קצרה, פחות מדקה. איזה חוקים חשובים חוקקו אביגדור ויאיר לפיד, הטעות כמובן במקור ההי, דחוף, לא חוקקו. לא עשו שום דבר באמת אמיתי. לא בתפקידים שלהם כשר אוצר, ולא בתפקידים שלהם כשר ביטחון, ושר חוץ, האנשים האלה פחות או יותר ניצלו את הזמן שלהם כפוליטיקאים, לטיסות לחול, לכל מיני מפגשים, לכל מיני קוקטיילים, שאחרי זה הם יכולים לצלם ולהעלות לטוויטר, אבל באמת האמיתית, אם תנסו להסתכל על ההישגים והביצועים שלהם כפוליטיקאים, כחברי כנסת ובטח כשרים, לא תראו שם כלום. זו הייתה תשובה מאוד מאוד קצרה, אנחנו סיימנו שאתם רוצים שאני אמשוך עוד קצת. יש, אוקיי, אני יכול להגיד דבר סיום, תודה שהייתם איתנו, זה היה נחמד, קצת יותר מדי פוליטיקה לשעה הזאת, אבל זה בסדר, זה מעניין אתכם, וזה בסדר גמור, ניפגש כאן מתישהו עוד פעם, תשארו איתנו כי הולך להיות המשך ערב מעניין, להתראות.